ככה, קשה כזה, אבל הצבא זה עולם שלם. בסופו של דבר זה צבא של כולנו, והילדים שלנו. ואני חייתי בתוכו, אני חזרתי לקבע, אחרי מלחמת יום הכיפורים. עכשיו את השירים, לא תמיד הסתדרתי שם עם כולם, והרבה פעמים יש לך תרגילים כאלה, ואתה... מה, אני קצין חינוך, מה, נזרוק עליהם ספרים? יש טנקים שרוצים, ויש... אז הייתי כותב בישיבות מטה, הייתי יושב, עד שמגיע תורי, הייתי כותב. יש פה איזו דוגמה לשיר שהוא קשור להווי הצבאי, ביקש ממני נועם שאני אמצא איזה משהו, מצאתי בין הפתקאות. משהו היה בתוך תרגיל, אתם יכולים לראות נבי מוסה, אוהל, תרגיל, השלישים, השליש הוא המפקד שלך, ואתה כותב איזה משהו פנימי לתוך החבר'ה, קצת במושגים, המפות רואים על טלקים כאלה, ויש לך טייפים ומחברות וסיכות ותרגיל, אבק. ומה אני עושה? אני כותב. השלישות יצאה לקרב, יושב פה המפקד שלי, און, הוא היה קשלה, קשלה זה קצין שלישות אוגדתי. כתבתי לו גם כן, הקשלה שלא עשה אף פעם פשלה. אז ככה, אני אקח דוגמה כזאת. זה היה בטרם סתיו, שלישות יצאה לקרב, המפות נוטלו על טלקים, החיצים סימנו שם טנקים, כל אחד היה נכון, באויב, למקום ללחום. איש אחד היה כולם, כאגרוף קמוץ כולם. שעת השין תפסה בינתיים את הכל בלי מכנסיים. המחברות תפסו שם הלם, הדפים יצאו מתלם, והגיר נפל כמו נפל, המורל היה בשפל. לשדחן נפל הקפיץ, לעיפרון נשבר השפיץ, והמעדק הציר, רבותיי, נתפס לשריר. הסיכה לכל בכיין מקופפת ראש קטן. כי בברך יש לה פיקי, מבואסת היא בדיקי. הוא בעצם סך הפנטל, הנחש ממש כמו טמבל. מטלין השיב לו קופי, אני סתם פלגיאט, טיפוס בלי אופי. קשקשו האותיות, האם להיות או לא להיות, וגברת המחברת נראתה מאוד חיוורת. וכך היה העסק ביש, ולכולם דמעות של איש. ופתאום חלפה כרוח, ממתכול מצד הלוח. כן הייתה זאת הסחבה, מלוכלכת ורטובה, מגופה טיפות התיזה, על כיסא עמדה הכריזה. אורה, אורה, שלישות, אל תהיה כזה סמרטוט. אם יקום הצר עלינו, בוא נשפוך את דיו ליבנו. האויב חיש נמגרה, ננקבה, נחררה, נהדק אותו, נטישה, לא נשלח חברת קדישה. אז החל הגיר לצעוק, לא אתן אותי למחוק, ואמרו כל התפסים, לא נהיה פה אפסים. השדחן חשף שיניים פלייר, התרעם, אני לא פרייר. מחקים ומחדדים, אף טסו כמו שדים, כל סיכה הייתה לסגר, והסרגל היה ממש ששלגר. והגיר מתוך הפח, בקולו רשרש האח, והאויב נס וברח. כן הייתה זו הסחבה, שסחבה וסחבה, את כולה מסחפה, ועשו לה מסיבה. קשקשו המספריים, בזרועות, מחו כפיים, ויצאו שם במחול, הסרגל והמכחול, וזימר, הטייפ שמו סלו, סלו טייפ, הטייפ שמו סלו, בוא אשיר לכם פה סולו. והכסת, המפורקסת, עם העץ סרקה תופסת, עיפרון היא מחדדה, חרש חרש הסתודדה, ויצאו במחול הסמבה, את השפיץ אחר כך סמבה, כך כולם בגיל ברון חגיגו את הניצחון. זהו. זה מה שיש לי בצבא, ואחר כך מתפלאים שהציבור הרחב מתרעם על המשכורות של אנשי הקבע. נמצא פה עמרם מצנע. עמרם, אתה ידעת שבזמן שאתה עושה ישיבות מטה של הפיקוד ואתם מתכננים את המלחמות הבאות, יושב בן אדם, יש הרבה שירים בפיליטונים? תשמע, קודם כל ממש מתרגש. תודה רבה לעקום על הבוקר הנפלא הזה. בוקר של זהב, אחרי שבוע, אתם יודעים, לא כל כך. אז, לא, אני לא ידעתי. אמרו לי, קצין חינוך. אמרתי, תביאו, נראה מי זה.
אני לא מקבל כל אחד וקצין חינוך, מה הוא כבר יכול לעזור, הוא יכול רק להזיק. ואז סיפרו לי שהוא נולד בשנה שאני נולדתי, ועוד נולד באפולה, גם אני נולדתי באפולה. אז אמרתי, תביאו, נראה מה יש. ובאמת התחברנו. בדוברת. בית חולים אפולה, כפר ילדים, מי שמכיר, שזה עוד היה בצריפים. אני זוכר את יום הלידה. ורמי הגיע, אמרו לי, כותב שירים. אמרתי, אוי ובוי, זה מה שחסר לנו. אבל התחברנו מהר מאוד, ודפים קרובים שהוצאנו תוך כדי האינטיפאדה, ורמי הסתובב לא רק עם השלישות, אלא גם באירועים המשמעותיים שבהם נוכחנו, וניסינו לשמור על קו של היגיון, קו של רגש, קו של מציאות, ונשארנו חברים, וזה אומר הכל. תודה רבה. תודה, אלוף המילואים מאמר מצנע. שאני אספר על הסיפור של השיר הבא, או שאתה תספר? בוא תספר.